שלום לכולם. זוהי הצגת הפרויקט שלנו במסגרת קורס תכנות אלגוריתמי בג'אווה. במסגרת הקורס נתבקשנו לפתור את בעיית החיפוש. נרצה לפתור את בעיית החיפוש על ידי סדרת פעולות המובילות מהמצב ההתחלתי למצב הסופי. בפרויקט שלנו התמקדנו ביצירת מבוך תלת-מימדי ופתירתו באמצעות אלגוריתמי החיפוש BFS ו-A*. אלגוריתמים אלו מבצעים פיתוח של הצמתים, אך נבדלים בבחירת הצומת הבא לפיתוח. BFS. האלגוריתם משתמש במבנה נתונים מסוג תור על מנת לקבוע מהו הצומת הבא בו הוא עומד לבקר. בכל פעם שהוא מבקר בצומת, הוא מסמן אותו ככזה שנבדק, ואז בודק את כל הקשתות שיוצאות ממנו. אם הקשת מובילה לצומת שטרם נבדק, צומת זה מתווסף לתור. בדרך זו, מובטח כי האלגוריתם יסרוק את הצמתים בסדר שנקבע על פי מרחקה מהצומת ההתחלתי. כי צומת שנכנס לתור יצא ממנו רק לאחר שכל הצמתים שהיו בו קודם יצאו. A*. אלגוריתם A* הוא אלגוריתם חיפוש מסוג Best First Search. כאלגוריתם כזה, הוא מסדר את המצבים השונים בתור עדיפויות. ככל שהעדיפויות מוגדרות יותר טוב, כך האלגוריתם יצטרך לפתח פחות מצבים ולגלות את המסלול הטוב ביותר אל המטרה. הוא מגדיר את העדיפות של כל מצב על פי שני קריטריונים. הקריטריון הראשון, כמו ב-BFS, משקל המסלול עד לאותו מצב. קריטריון שני, הערכה, מה יהיה המשקל של המסלול מהמצב הנוכחי אל מצב המטרה, וזאת באמצעות יוריסטיקה, אמצעי עזר להערכה או לפתרון בעיות שלא בעזרת אלגוריתם. כאשר באים לפתור בעיית חיפוש כלשהי באמצעות A*, יש להזריק את היוריסטיקה תלוית הדומיין עבור הבעיה הספציפית אותה נרצה לפתור. נעשה זאת באמצעות שימוש Strategy Design Pattern. המחלקה של A* תבקש כבר בבונה שלה מופע של ממשק המגדיר את היוריסטיקה המתאימה. כלומר, אם הלקוח ירצה לפתור בעיה כלשהי באמצעות A*, הוא יצטרך גם לספק את היוריסטיקה הספציפית המתאימה לבעיה. עתה נעבור לדוגמת ריצה. כאשר מפעילים את התוכנית, החלון הראשון שנפתח הוא חלון המגדיר את המבוך. נתונים המוזנים כאן נשמרים בקובץ XML חיצוני לקוד המיועד לכך. כאן אנו מזינים את שלושת ממדי המבוך, את כמות הטרדים שנרצה שהתוכנית תדע להשתמש בהם במקביל, זה מיועד למבוכים גדולים במיוחד. ניתן לראות כי אפשר גם לבחור אלגוריתם לפתירת המבוך מבין האלגוריתמים שמימשנו במהלך הקורס. אנחנו נבחר באלגוריתם A*. ניתן לבחור ציר לחיתוך המבוך על מנת להציגו בתצוגה דו-ממדית אשר נוכל למשחק. כאשר נלחץ OK, ייפתח לנו חלון המשחק הראשי. בחלון זה ניתן למצוא תפריטים כמו Properties לעדכון נתוני המבוך, Save לשמירת המבוך ו-Load לטעינה של מבוך מוכן. תחת לשונית ה-Options נתחיל את המשחק עם הנתונים השמורים על ידי לחיצה על Start. קיבלנו מבוך שמוצג על ידי הגוי, והמטרה בו היא להזיז את מיקי לכיוון מיני על ידי חצי המקלדת. נלחץ על כפתור הסולב ונקבל את פתרון המבוך על ידי סדרת עקבות בהם מיקי צריך ללכת. כאשר נגיע לסוף העקבות בקומה, נבין כי עלינו לעלות או לרדת קומה. נמשיך עם העקבות עד לפתירת המבוך. כאשר נצא מהמשחק, המבוך יישמר אוטומטי בקובץ זיפ. כעת נסביר על הארכיטקטורות בהם השתמשנו בכתיבת הפרויקט. בצד הלקוח השתמשנו בארכיטקטורת MVP. בארכיטקטורה זו ישנן 3 שכבות, View, מודל ושכבה המקשרת ביניהן, שכבת הפרזנטר. ארכיטקטורת MVP עובדת עם Observer Design Pattern, בכך שהפרזנטר הוא ה-Observer, בעוד שה-View והמודל הם ה-Observable השולחים נוטיפיקציות. הפרזנטר בודק מאיזו שכבה הגיעה הנוטיפיקציה באמצעות מתודת ה-Update. דרך מתודת ה-Update, הנוטיפיקציה עוברת לשכבה השנייה. מכאן, כל שכבה מבצעת את תפקידה ומעדכנת בחזרה את הפרזנטר על סיום התהליך, וזה מחזיר את המידע הדרוש לשכבה שמצפה לו. כך למעשה יש הפרדה ברורה בין השכבות, בכך שהפרזנטר מכיר את ה-View והמודל, אך הם לא מכירים אחד את השני, ואף לא את הפרזנטר. בצד השרת, השתמשנו בארכיטקטורת MVC. בארכיטקטורה זו יש גם כן 3 שכבות, מודל, View וקונטרולר. הארכיטקטורה עובדת בצורה דומה ל-MVP, אך כאן אין שימוש בנוטיפיקציות, משום שה-View והמודל מכירים את הקונטרולר, והוא מכיר אותם על ידי יחס של הכלה.
השרת יודע לטפל במספר לקוחות במקביל בעזרת ה-thread pool, וזאת באמצעות מופעים מסוג Client Handler. לסיכום, השרת מקבל בעיה ספציפית ויודע לפתור אותה באמצעות אלגוריתם חיפוש, אשר לא תלוי בסוג הבעיה, וזאת על ידי הזרקת ההיוריסטיקה המתאימה. זהו למעשה מימוש של Strategy Design Pattern, דיזיין היוצר גנריות בקוד ומאפשר לפתור כל בעיה באמצעות כל אלגוריתם חיפוש. תודה שצפיתם, מקווים שנהנתם.